אני שמעתי את זה מאנשי ראש הממשלה, נדמה לי אפילו מראש הממשלה עצמו, אבל אני לא אסתכן ואומר את הדבר הזה. יש עתיד לא רצו אותנו בקואליציה בגלל שיש לי זקן, פאות וכיפה. נו, זה נשמע לגמרי אנטישמי. רע, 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 נשמע רע, אבל זאת האמת. אם הייתי מוריד את הכיפה, חס וחלילה, מוריד את הכיפה, את הזקן ואת הפאות, והייתי פועל כמו שאני פועל היום, מנהלת ועדת הכספים כמו שאני מנהל, הכל היה בסדר, הייתי שותף מצוין. יתרה מזאת, וזה פחות חמור, מה שיותר חמור זה שמפלגה דתית הולכת איתו ומסכימה עם הדרך הזאת. בחיים, אני לא זוכר שיהדות התורה אמרה, אנחנו פוסלים מפלגה או ציבור מלשבת בקואליציה. לא אמרנו את זה על הציבור הערבי, לא אמרנו את זה לא על ימין ולא על שמאל, לא תמיד הלכנו לקואליציה, כפי שאמרתי. זה תקדים מסוכן מאוד. זה שהיום החרדים לא קשירים לשבת בקואליציה, מחר המתנחלים לא, בעוד יום הערבים לא, ימין, שמאל, ואנחנו חברה, שזה דבר מסוכן מאוד. המציאות הזאת שבה הם נכנסו לקואליציה בלעדינו, עם שינוי, ששינוי, האבא, תומי לפיד המנוח, אמר שאיתנו לא רוצה לשבת, בעיקר עם שס הוא אמר. שאני מיד קפצתי אז ברדיו ואמרתי, אם יהדות התורה הוא כן רוצה לשבת, בגלל שאנחנו אשכנזים, יצאתי ברדיו ואמרתי, אנחנו לא רוצים לשבת איתו, אחרי שהוא אמר את זה. אוקיי, מה שקרה בקואליציה הזאת, מבחינתו של הימין והציבור הדתי, הגיעה התנתקות. אנחנו הצבענו נגד. בסוף אתה אומר, בורא עולם מסדר את הדברים. לזה חיכיתי. ברור. זהו.